באתי להפוך כאן שוקטות, מצאתי כיפות בתוך המים, אני לא יודע, בטח לא יוכל לצאת. מסכן, כמה טובה. מקווה שיתאושש. הלו, נו נו נו, תתעורר אח, תתעורר. כן, נכון, להביא איזה קופסה או משהו לקחת אותו. לא יודע כמה זמן הוא מנסה לצאת מהמים. יאללה, תתאושש מזה, נראה לי שחסרה לו עין. נו, נו, אתה יכול. לך תחפש איזה קופסה. מקווה שחתולים לא יגיעו אליו לפניי. הבאתי קופסה? איפה הוא? נראה לי שהוא יהיה בסדר, הוא פשוט בשוק מהמים. אני אקח אותו לאזור שלי שם, נראה מה המצב שלו. אתה חי? תכף אני אביא מגבת. כן, מזל שאיזה סוס לא ניסה לתת לזה ביס, אחרת כל הפה שלו היה עם קוצים. טוב, עדכונים בהמשך. שלום חמוד, אתה חי? הוא מקודרר ואני מרגיש אותו שרירי כזה, הוא גם מתנגד לי, אז כן, לא רוצה להפעיל עליו עכשיו לחץ, הוא חי. והוא עולה ויורד, אז הוא נושם. תן לו להתאושש עד הבוקר. נשים על זה חתיכת גזע. אני לא רואה שיש עליו איזה פציעות. הוצאתי אותו מהמים, הוא שחה, אז הוא לא קיבל איזה נזק מוחי כנראה. זה לא שהוא טבע. חמוד.
אתם עוברים לנוח קצת. סך הכל עברה איזה רבע שעה ופתאום אני שומע רעשים. איזה מגניב. הם באים לפעמים לאכול את האוכל של החתולים, אז שמתי לו כמה חתיכות ופתאום אני שומע כרסום. שמתי פה קצת גזר ומלפפון. כן, אין לי ספק שהוא אוכל. משהו תשוש עוד כי הוא על הצד. אני חושב שאין לו עין, לא בצד הזה, בכל אופן. זה מוזר שהוא על הצד. נראה אם הוא התאושש. תן לו להעביר את הלילה. הוא נעשה, כן. יא. הופה. הוא רעב. הוא רעב מאוד. יאללה, עדכונים אחר כך. בוקר טוב. הוא כבר הסתובב פה בחוץ, החזרתי אותו לארגז. אבל נראה לי שהגיע הזמן לשחרר אותו. אם הוא מסוגל לטפס מעל זה ולהסתובב כאן, אז אין טעם להחזיק אותו פה.
טוב, עברו כבר איזה 3-4 דקות, אני חושב שהוא יזוז בזמן שאני פה. אבל... הוא חי. זה הכי חשוב. נמשיך לאכול לי פה כל מיני... מזיקים. בהצלחה. מה? בוקר טוב. הלכתי לשתי דקות, החתולים גם נעלמו, אז הוא הרגיש בטוח והלך, נכנס מתחת למכונה כנראה אפשר.